אני לא מאמין, אין דברים כאלה. אתם לא נורמלים. רציני, אין דברים כאלה, נו. אוקיי, חבר'ה. אז ככה, כמו שכולם יודעים, זו מסיבת פרידה מהגבר, הכי גבר כאן, חלב, שעוזב אותנו מחר. קיצר, כתבנו לך משהו קטן, גם בעליך על זה. חלב שלנו. היום כבר ה-19 ואתה טוב עד ה-20, אבל בליבנו תישאר לעולמים. אתה 3% שומן ו97 גבר. אוהבים אותך חלב? אוהבים אותך? יא גבר. עוד אחרון לא היה לי. אין, אני בשוק, אין דברים כאלה. וואלה, הייתה לי הרגשה שאתם עושים משהו. איפה נקניק? איזה נקניק אתה. יאללה, חלאס דיבורים. נקניק, תן בראש. חלב? לא נכון. קוטג'? אחי! יו, מאיפה? תזכיר לי. סופר בבא? לפני שבועיים? יו, אין דברים כאלה.